חושב שאם היה בעולם המשפט רוקסטרים כאלה עם קשוח וגיטרות, זה היה עורכי דין פליליים. זה כאילו הפנטזיה של כולם להיות האימא של הלוחמי צדק, מייצגי עבריינים וכאלה. אה, ואיפשהו בין הפנטזיה לבין החיים יש וואחד פער. אז ביקשתי מעורכת הדין עונת קמרון, מומחית לפלילים, שתבוא ותספר לי קצת על איך זה באמת בחיים האמיתיים. מה העניינים, עונת? בסדר גמור, מה שלומך? טוב, נו, אז הפנטזיה של להיות הארדקור, צועק אובג'קשן, נכנס למעצרים, משחרר פה, זה כאילו ככה בחיים האמיתיים? הפנטזיה היא מתנפצת מהר מאוד. מה זה הפנטזיה אומר? מתנפצת מהר מאוד. תראה, הבעירה הזו, דווקא לעסוק בתחום הפלילי, זה איזשהו משהו פנימי שאני נורא נורא מכירה אותו ומתחברת אליו. אני חושבת, אגב, מבלי שעשיתי איזושהי בדיקה סטטיסטית, שהיום אם תלך ותבדוק עם כל סטודנט שנה א' למשפטים מה החלום הרטוב שלו, אני מניחה שמעל מחצית יגידו יענו פליליים. לך שהם רוצים להיות סניגורים פליליים. כן, אבל זה לא קצת סוטה? כאילו את נמשכת לצד האפל, החשוך, אני מבין עורכי דין שעושים חוזים, עושים שמח. קונים דירה, מוכרים דירה, עורכי דין שעושים, אני לא יודע מה, טוב, נתקעתי בעורכי דין שקונים מוכרים דירה, אבל רובם מתעסקים בצד השמח, ואת מטפלת בשכלה. כן, כן, אנחנו מטפלים בשכלה, אתה רוצה לקרוא לזה ככה? מאיפה זה מגיע בכלל? תראה, אני חושבת, ואני לא פסיכולוגית, פסיכולוגיה זה משהו שלא למדתי עדיין, למרות שבתואר השני עשיתי כמה קורסים ועשיתי גם איזושהי התמחות גם בקרימינולוגיה, אבל אני חושבת שזה בהחלט מגיע מאיזשהם מקומות עמוקים יותר. זאת אומרת, למשל כשאני מסתכלת על עצמי, לוקחת את עצמי כדוגמה, אחורה, למשל שנות העשרה שלי, אני יכולה לומר לך שאני בהחלט הייתה לי איזושהי נטיית לב תמיד דווקא להימשך לאוכלוסייה של ההארדקור, הזו, אופנוענים, האוכלוסייה הארדקור, ואני הגעתי אגב מהמקום ההפוך לזה לחלוטין. בסדר, את ילדה טובה, אילת. הקר המשפחתי התמיכתי שגדלתי סביבו ובתוכו הוא שונה בתכלית מהעולם שבו אני עוסקת היום. אגב, אני חושבת שזו אחת הסיבות ללמה זה כל כך מושך אותי לעבוד עם קהל יעד עברייני בחלק מהמקרים. אני הולכת עוד קצת ומאבחנת את עצמי גם בצבא, הייתי מקית טירוני מקם בחוות השומר. וואו, זאת אומרת, זה כאילו העבודה הזו שהתחילה עם המשיכה הזו לנוער קצה, לאוכלוסיות מוחלשות וכאן גם לאוכלוסיות שהן עוברות עבירות, זה איזשהו גרף שאני יכולה היום באיזושהי רטרוספקטיבה להבחן את עצמי כמישהי שבהחלט נמשכה לפן הזה, ואז מה האופציות שעומדות בפניי? או להפוך להיות אחת כזו, או לחילופין לקחת את כל היכולות שלי, את כל מה שמייחד אותי, ואת האהבה שלי הזו ואת הסקרנות הזו, ולנסות לנתב אותה למקום שהוא לגלי, חוקי, נורמטיבי, ואפילו לנסות לפרנס את עצמי בכבוד. רגע, בואי נהיה כן. איך את ישנה בלילה, שאת יודעת שאת מגנה עכשיו על רוצח, על סוחר סמים, על אנס, על כאילו חבר'ה שבואי, בתור בן אדם, לא הייתי רוצה לראות אותם בחוץ. אני אענה לך תשובה לא כל כך פופולרית, אבל אמיתית. אני ישנה בלילה מצוין. אני ישנה בלילה נהדר. עם הידיעה שבזכותך יש עבריינים שמסתובבים ברחוב? אני לא רואה את הדברים באופן הזה. אני חושבת שעורך דין שלא יכול לקיים את ההפרדה הזו המצפונית בין החובה המקצועית שלו לשרת את הלקוח נאמנה ולדאוג לאינטרסים המשפטיים כמובן, לבין התחושות הפנימיות שלו או המצפון שלו, הוא לא מתאים למקצוע, ובפרט לא לעסוק בתחומים שבהם אני עוסקת. אני יכולה באותה נשימה לומר לך שדווקא בשנים האחרונות, אולי בגלל שהפכתי לאימא, זהו, זה... משהו בי טיפה השתנה. זאת אומרת,
לא במחשבה האם לקבל לקוח או לקוחה חדשים למשרדי עם איזשהו תיק קשה, אלא יותר ממקום של העמקה עצמית עם עצמי, שאני קודם כל אני צריכה להיות בטוחה שאני יכולה היום לתת להם את כל הארגז כלים המקצועי הזה שאני יכולה לתת להם המשפטי, ולדאוג שהמצפון שלי לא יתערבב פנימה. יש תיק שאת אומרת, אני כן. לא מסוגלת לגעת בו? התשובה היא כן, עוד לפני שסיימת את השאלה. יש תיק אחד שאני עדיין מנהלת אותו היום, שאני כל דיון מחדש נדהמת מעצמי בעיקר, מה עבר לי בראש כשנכנסתי לייצוג. זה תיק שיש בו כמה נאשמים, זה תיק גדול, תיק שמתנהל בבית המשפט המחוזי, תיק חמור, גם מתוקשר וכרגע באיסור פרסום, אז אין לי יכולת כל כך לפרט. להסביר מה הוא. אבל אני יכולה לומר לך שאפילו מנהלת המשרד שלנו, אני כל פעם יוצאת מדיון בתיק הזה, וככה משתפכת בפניה, והיא בעצמה כבר יודעת שהיא רואה ביומן הזה את אותו דיון זה, היא כבר יודעת שבאותו היום אני לא חוזרת למשרד, שאם אין דברים דחופים אז לא להציק לי, לא לשאול אותי שאלות מיותרות, אני הפוכה באותם ימים. אבל זה משהו שהשתנה בי אולי בגלל, כמו שאמרתי, שהפכתי להיות אימא. אני עדיין חושבת שעבודת הסנגור היא העבודה לטעמי הקדושה ביותר במדרג עורכי הדין. גם החבוטה ביותר. בהחלט. חוטפים מכל הכיוונים. חוטפים מכל הכיוונים, אנחנו מגיעים בעמדה הנחותה ביותר, המערכת תמיד מסתכלת עלינו כאל, נקרא לזה קצת בעיניים עקומות, קצת כמו הלקוחות שלנו. עזבי רגע את המערכת, אני רוצה, יש לך כאילו רגעים נגיד בחג או בחברות וחברים וכאלה, שאת מתביישת במה שאת עושה? שאת אומרת אוקיי, לא נדבר על זה, לא. תראה, בגלל אופי הלקוחות שאני מייצגת, ואופי התיקים שבהם אני מתעסקת, א', אין לי כל כך מקום ופנאי. אז כאילו אין לך חיים. אלו החיים שלי. החיים שלי הם בעצם הטלפון הנייד שלי, הוא החיים שלי. הלקוחות שלי יודעים שהם מקבלים ממני מענה 24/7, לא כסיסמה. ואת חוזרת ומזכירה לי כל הזמן שאת אימא לילדה קטנה. אני אימא לתינוקת. איך? איך? בקושי רב. השילוב הוא בקושי רב, אבל הוא שווה את זה. ואני דווקא חושבת אני אפילו חושבת שהאימהות הפכה אותי לסנגורית פלילית טובה יותר, וחמלתית יותר. אני חושבת שסנגור פלילי אמיתי חייב לא לשאול את עצמו את השאלות הללו שאתה העלית בתחילת הפוסטקאסט. הוא לא יכול, אחרת הוא לא יכול להישאר בעולם הזה שלנו. אני זוכר לפני 2 ישבתי בבית משפט מחוזי בהכרעת הדין של פרשה 512. כן. שזה אני זוכרת אותך. פשע הכי גדולה, נכון. תיק הכי אימתני שיש. נכון. ויושבים שם באמת, כאילו, כל צמרת הפשע הישראלי. נכון. רוצחים, ארגוני פשיעה, כל החבר'ה ההארדקור שיש. נכון. ואני רואה אותך שם. ולידך עומדים עורכי דין מבוגרים, ותיקים, מהשורה הראשונה, בהחלט. איך משתחלים לתיק כזה? אז כאילו לא הצגת שם איזה חייל של חייל, פיון, נהג, שהצגת שם אחד מהנאשמים המרכזיים. נכון, את הנאשם השני. איך משתלבים איך מגיעים לתיקים כאלה? היכולת של סנגור פלילי, בפרט של סנגורית, ואני דווקא עכשיו רוצה אפילו לעשות גם את החידוד המגדרי הזה. המון עבודה קשה, המון מרפקים, המון לא בדרך, וחובת הוכחה נורא גדולה. את חושבת שבגלל איך שאת נראית חובת ההוכחה שלך הרבה יותר גבוהה? התשובה היא כן, חד משמעית, מפני
בתחום הספציפי שלנו, ושוב אני מגדיר, עוד פעם עושה לזה עוד יותר מגדר, ועורכות דין פליליות, לדעתי, צריכות הרבה יותר מרפקים, התנהלות הרבה יותר ברורה עם הלקוחות, קווים וגבולות, שמלכתחילה אנחנו צריכות לייצר אותם, כמו שאתה לא תצטרך. אתה יודע, אני אספר לך איזה אנקדוטה. לפני תקופה מסוימת, במסגרת גם איזשהו תיק גדול, העלו אותי לאיזושהי שיחת ועידה, בשיחת ועידה היה עוד עורך דין על הקו, ואחד הלקוחות, והייתה שיחה כמובן משפטית, אחרי שהסתיים חלק אחד של השיחה, אני הייתי צריכה לרדת מהקו, בגלל איזושהי תקלה טכנית נשארתי על הקו, אבל כבר לא הייתי אמורה להיות חלק מהשיחה. ובאותה עת מי שנותר השיחה זה עורך דין, בכיר, מהשורה הראשונה, ונאשם, גם מוכר מהשורה הראשונה של הפושעים, כל החבר'ה הטובים. והמשיכה השיחה, ואני נורא הייתי גם, קצת, תשומת הלב שלי הוסתה, מפני שהייתי בנהיגה, זה היה בדיבורית, ולא שמתי לב שאני נשארתי על השיחה, ואיכשהו השיחה התגלגלה, שוב, וחזרה אליי, על איך שאני נראית, לא על התוכן המקצועי של אותה שיחה שקיימנו, אלא דווקא על המראה שלי. בואי נהיה וולגריים, מה הייתי עושה לה? כן, פחות או יותר, משהו כזה. התנתקתי באיזשהו שלב מהשיחה הזו, לא עשיתי עם זה גם שום דבר, מעולם לא פניתי לאותו עורך דין, וגם לא לאותו לקוח, הם לא יודעים באמת שעד היום שאני שמעתי כמעט את כל השיחה עליי. וזה חידד אצלי עוד יותר את הנקודה הזו, שבה אני חייבת לפעול באופן אחר, מכל סנגור פלילי גבר שיעמוד לצידי ויעשה את אותו דבר. אז יש שני ז'אנרים. וזה לא נעים, זה לא נעים, אבל זו המציאות. אז יש שני ז'אנרים שאני מכיר של סנגוריות. יש סנגוריות שמבטלות את כל האלמנטים הנשיים בהם, הן הופכות להיות אגרסיביות, צעקניות, על גבול הבהמיות, אין לי מילה אחרת. יש את אלה שבאות ואומרות, אוקיי, אלה הכלים שיש לי, אני אנצל אותם, אני אשתמש בהם, ואז יקשיבו לי. אני אגיד לך מה הבעיה. אני לא צריך למקם אותך על אף אחד מהם. אני אגיד לך מה הבעיה, אני לא מאמינה באף אחת מהגישות הללו, ואני אומר לך למה. המראה הראשוני הוא משהו שהוא יכול להיות נהדר ויפה, אני יכולה להיראות טוב, מתוקתקת, לסדר את השיער, לחדש גוונים, להתאפר יפה, ללבוש את המותגים שלי שקניתי במיטב כספי, ולצאת תכף נדבר על השנל והדיור, שזה רץ עכשיו חזק. אין שום בעיה, אבל מה בפועל? אני הרי אצטרך להגיע לאולם הדיונים מתישהו אני אצטרך לעמוד ולפתוח את הפה, מתישהו אני אצטרך לחקור מישהו בנגדית, מתישהו אני אצטרך להעמיד איזשהו מומחה על טעות שלו בחוות דעת, ומה אז? אני כל הזמן חושבת על זה עם עצמי, מה אז אם אני לא אגיע מוכנה, אם אני אשאר ואסתמך רק על איך שאני נראית, מה אז? מה יהיה? יש רגעים שאת פוחדת מהלקוחות שלך? התשובה היא כן, זאת אומרת, אני ומי שאומר שלא הוא שקרן. עזבי את יורם חכם שכאילו ועורך דין חכם הוא דוגמה טובה. יש לא מעט סנגורים ששנינו מכירים, שפתאום מצאו רימון יד ליד הבית. בהחלט. זה כאילו... אני יכולה גם לשתף אותך, שגם אני, דווקא בתקופה האחרונה, בעקבות איזשהו אירוע, קיבלתי כל מיני מסרים פחות נחמדים נקרא לזה, מכל מיני בני משפחה של לקוח לשעבר, לא משנה הסיפור והעניין כעת. רגע. עכשיו זה נהיה מה מסובך. לעשות? עכשיו זה נהיה מסובך. למה? כי אם עליי מאיימים, אני אלך למשטרה. נכון. המשטרה לא מכירה אותי, אין לה שום רגשות כלפיי, הכל טוב. אם עלייך מאיימים, מראש את בעמדת נחיתות. נכון. כי רבת איתם, מוכחת להם שהם לא בסדר. יש מי שמגן עלייך בכלל? אתה רוצה את התשובה התיאורטית או המעשית? לא, בחיים. את סומכת על המשטרה שתשמור עלייך, אורנת,
שלפני שעתיים הסבירה להם שהם מפגרים. אני לא סומכת על משטרת ישראל, אני אומרת את הדברים ביתר שאת היום, אחרי אירוע שאני עברתי במסגרת העבודה שלי. לא, אני לא סומכת על המשטרה. אני לא סומכת על אף גוף שיסייע לי אם וכאשר אני אקלע לאיזושהי מצוקה שנוגעת לעבודה שלי, כן? זאת אומרת, אם את חוטפת איום, אין לך עם מי לדבר. לא, אין לי עם מי לדבר, אני גם לא בטוחה שזה חכם לי לדבר. מפני שאני לא בטוחה שאם אני אדבר, אני אקבל את המעטפת שאני צריכה, ואני צריכה עכשיו להחליט מה אני עושה. אני ניגשת למשטרה ומראה למשטרה הודעות וואטסאפ ומסרים שקיבלתי, אז מה אני אעשה? אני עובדת בתחום. רגע. עכשיו, לי יש בחוץ מכונת זמן. רונת של היום, שמבינה קצת יותר את החיים, שהיא אימא, שחוותה את כל מה שהיא חוותה. ואני אומר, קחי את עצמך 15 שנה אחורה, הנה בחירת קריירה חדשה. וואו, אין אופציה אחרת, ממש לא. עדיין עושה את אותו דבר בדיוק, בלי... חד משמעית. הדבר היחיד, שאני גם לא הייתי משנה, מפני שזה גם, זה לא נכון בעיניי, זה נכון שהדברים נבנים עם הזמן, עם הוותק, בכל אופן אני כבר 11 שנים עצמאית, עורכת דין, אני חושבת שהתמימות, או אפילו לא תמימות, זה לא תמימות, כי גם לזה אין מקום בתחום שלנו, אין מקום לתמימות, אבל העובדה שאני מאוד סומכת, גם על הלקוחות שלי, היא עובדה שאני מצאתי את עצמי צריכה לתקן ולשנות אותה במהלך הזמן. היום אני לא סומכת על אף אחד, גם לא על הלקוחות. אנחנו חיים במדינה שבה יש 90% הרשעה. נכון. עכשיו, בקירוב. עם כאלה אחוזי הרשעה, בשביל מה אני צריך סנגור? הרי בסוף, אם התחיל המשפט, הוא ייגמר בכלא, או ייגמר בהרשעה. למה שאני אשלם למישהי כמוך, ולא אלך לסנגוריה, או אפילו ייצג את עצמי? אני אתחיל ואומר שבסנגוריה הציבורית יש עורכי דין מצוינים ולא פחות מזה. זאת אומרת, מבחינת הרמה המשפטית, הסנגור הציבורי, אני ממש לא חושבת שהרמה שלו היא נמוכה מהרמה של סנגור פרטי. אבל אני הולכת ומסתכלת על הדברים האחרים, מפני שאני יודעת שכשאדם נקלע לאיזושהי מצוקה, לאיזשהו אירוע כזה שמוביל אותו להליך פלילי, עם כל המשמעויות של הליך פלילי, הוא צריך יחס, הוא צריך זמינות, הוא צריך פסיכולוג, הוא צריך מתווך, הוא צריך המון דברים שהסנגור הציבורי לא רוצה לתת לו, אלא לא יכול. הוא לא יכול, מפני שכשיושב סנגור ציבורי באולם, בדיון, ויש לו היום צ'קליסט של 40, 50, 60, 70 תיקים, באותו היום, הוא לא יכול למצוא את עצמו יושב עם הנאשם שאותו מייצג לפני הדיון בנועם, מסביר לו את הדברים, הוא לא יכול לעשות עם הלקוח לעולם תאום ציפיות, הוא לא יכול להגיד ללקוח שלו, תסתכל עליי, אני הולך איתך עד הסוף, ואם צריך גם נגיש ערעור, ואם צריך נעשה כך ונפעל כך, ונוציא חוקר פרטי, ונציף את הראיות שלנו. הוא לא יכול, עובדתית. ולכן, אתה צריך סנגור שיהיה לו את כל הזמן ואת כל היכולת להכיל אותך. אתה לא תיק. זה באמת זה. אתה לא תיק. אתה בן אדם, יש מאחוריך, יש משפחה, יש לך חיים, יש לך כתפיים שסחבת עליך כל החיים על כל המשמעויות של זה. תראה, בשנתיים האחרונות ההתקלות של אנשים נורמטיביים עם כוחות משטרה הפכה להיות הרבה יותר מהירה. אם פעם זה היה רק פושעים, פתאום יצאת להפגין, אתה גומר בתחנת... כן, אין ספק שמשטרת ישראל ממהרת, וישנה איזושהי מגמה של, נקרא לזה, אכיפת יתר, שיטור יתר, או שיטור יתר, או זה אפילו לא שיטור יתר, זה שימוש בכלים. זאת אומרת, למשל, העובדה הזו ששוטר
לא משתמש בכלל למשל בכל עניין העיכוב. למה צריך לעצור אותי אם אפשר לעכב אותי על פי החוק ל3 שעות פלוס 3 שעות, זה 6 שעות, זה המון זמן. זה נצח. ומה שנקרא להוציא ממני את מה שרצית להוציא ממני מלכתחילה. מדוע להחתים אותי עם המילה הזו, הלא נעימה הזו של עצור. רישום פלילי, עצור. כן, למה לעצור מיד? אלה כאילו קעקועים שמלווים אותך. שאפשר רק לעכב אותך. אלו שאלות שאין להם תשובה, מולי. תראה, פקח חניה נגיד, יש לו כאילו מכסה. כן. זה דומה ככה במשטרה? זאת אומרת, כמו אצל פקחים, הם ילכו ויחפשו עצורים או עבירות? תראה, אתה שואל שאלה קשה. אני שואל שאלות שאני גסה. כאזרח רוצה לדעת. שואל שאלה גסה. המערכת תגיד לך שלא, מה פתאום? ממש לא. החיים? והחיים ילמדו אותך אחרת. ובסופו של דבר, כל חוקר שמשובץ למחלקת חקירות רוצה בסופו של יום להפוך להיות קצין החקירות, ולאחר מכן הוא רוצה בסופו של יום להפוך להיות רמ"ח התחנה, ולהתקדם סולם הדרגות. והמציאות שלנו מלמדת, כמו שאנחנו רואים, שהרצון הזה להתקדם בתוך המערכות הללו, בפרט במשטרה, בשב"ס, בפרקליטות, בדיוק, הן יכולות לפעמים לגרום לך להיות אובר מונע, ולפעול באובר. שמעת שלפני כמה ימים נחשפה איזושהי פרשייה של חקירה סמויה שהפכה לגלויה על שוטרת נכבדה מאילת. אני פשוט בעוונותיי אילתית, אז ככה... אנחנו תכף נדבר על איך ילדת ים וחוף וכאלה. הנה לך דוגמה לשוטרת. רגע, לא סיימנו את הסיפור. שוטרת תנועה. שוטרת תנועה, אחרי חקירה סמויה, שהפכה לגלויה לפני פחות משבועיים. ממש עכשיו. התגלה שפיברקה דוחות לנהגים, כשחלקם אפילו לא היו בארץ. אלפי דוחות. אלפי לא דוחות. עשרות, אלפים. אז כשאתה כאזרח, לא כסנגור פלילי שמכיר את הדברים גם מהחלק השני, האפל שלהם, שאתה כאזרח נוסע בבוקר, עומד בפקקים ושומע ידיעה כזו בחדשות, אז אתה אומר, what the fuck? לאן הגענו? אתה יודע, מה שמלחיץ בשיחה איתך, זה שהיא נותנת לי תחושה שלא משנה מה, כדאי שיש לך טלפון של פליליסט בכיס. אנחנו חיים באמת בסיטואציה כזאת, או שאת רק מגזימה ומפחידה כי זה הניסיון שלך? אני לא מגזימה, לא מפחידה, אני חושבת שהיום זה כמו שיש לי טלפון של מה שנקרא המניקוריסטית והפניסט שלי, באותה נשימה צריך שיהיה לי באיזשהו שלוף טלפון של סנגור פלילי, מפני שהחיים היומיומיים היום מלמדים אותנו שכל סיטואציה טבעית ורנדומלית ככל שתהיה יכולה להוביל אותך בשנייה לתוך הליך פלילי או חקירתי. ומולי זה באמת עניין של שנייה, זה ממש עניין של שנייה, הוא משנה לך את החיים. יש לא מעט חוקים שנכנסו עכשיו בעקבות המלחמה ובכלל המצב הפוליטי שלנו, שהם חוקים שנועדו לכאורה לצמצם טרור או זכויות שיש לשוטר להיכנס אליי הביתה כי יש לו חשש. זה לא לגיטימי בעינייך בתקופה שבה המציאות הביטחונית שלנו היא פסיכית? זה נראה לי הגיוני ששוטר יעשה עליי חיפוש למקרה שאני מחזיק פצצה או נשק או קילו קוק. לא, התשובה היא לא. לי זה לא נראה הגיוני בכלל שאזרח מסתובב ומבלי שיתעורר איזשהו יסל, איזשהו יסוד סביר, יסוד סביר להניח שהוא עבר עבירה, שוטר יפנה אליו ויבקש ממנו להזדהות או יערוך עליו חיפוש. די, זו בעיניי. בשדה התעופה. זה שיטור יתר. בשדה התעופה יש מערכת כן. של AI, חכמה מאוד, שיש בה מלא מצלמות,
והיא מחליטה את מי יעקבו ואת מי לא, לפי הפרצוף שלו, נכון, על פי תווי פנים, על פי לפי שם מאיפה הוא משפחה. בא, לפי זה. נכון. היא מחליטה את מי יעקבו ואת מי לא. נכון, אבל אתה יודע מה? בוא ניקח את הדוגמה הזו לאיזושהי, לא קיצון, אבל נעשה את זה משהו מיוחד, מפני שאני יכולה אולי להבין שבמקומות מסוימים שצריכים להיות סטריליים, כמו למשל בנמלי תעופה, לא יודעת מה, במקומות של תחבורה ציבורית, ברכבת, אני יכולה להבין שבמקומות כאלה, נקרא לזה, רף הבדיקה המינימלי טיפה יעלה. אני יכולה להבין את זה, אני לא יכולה להבין ולקבל מעבר לזה. לך כאזרח צריכה להיות הזכות להסתובב ברחוב באופן חופשי, מבלי לפחד שבכל רגע נתון, מבלי שעשית דבר וחצי דבר, אתה תעוכב, תעצר, ושיתחילו לשאול אותך שאלות חטטניות, על מאיפה באת, לאן אתה הולך. מעולה. אני לא עשיתי כלום. אם לא עשיתי כלום, אני לא צריך עורך דין, אני משתף פעולה, ואני חוזר הביתה. כן, המון כמוך לא עשו שום דבר, הגיעו ומצאו את עצמם, או מפלילים את עצמם במשהו שהם אפילו לא ידעו או שמו לב, או הבינו או חשבו שהם יכולים, שיכול לקרות, ואז מה? זאת אומרת, גם אם לא עשיתי כלום אני צריך להתייעץ עם עורך דין? בעיקר אם לא עשית כלום אתה צריך להתייעץ עם עורך דין. מולי, בוא נאמר זאת אומרת שאם אתה אשם אז יתפסו אותך. בוא נאמר שהלקוחות שלי אפשר לחלק אותם לשני סוגים. יש את הסוג המסוים, הם לא צריכים אותי בכלל בייעוץ לפני חקירה למשל. כי הוא עובד בזה, זה המקצוע שלו. הוא עובד בזה, לצורך העניין, עד שטיפה רכשתי זה, הוא גם היה יכול ללמד אותי. יש עבריינים שזאת העבודה שלהם. מה הבעיה? העבריין יושב, הוא לא עושה כלום, הוא כל מה שהוא צריך, בשביל שאני אוכל אחר כך משפטית לעשות עבודה, זה לשמור על זכות השתיקה. אבל אני לא אייעץ, למשל, ללקוח נורמטיבי, שחשוד במשהו אחר, בהכרח לשמור על זכות השתיקה. יכול להיות שהעצה הנכונה תהיה כן למסור איזושהי גרסה, אפילו למסור, לא יודעת מה, ראיות, פרטים מוכמנים, או כל מידע אחר שיכול להזים איזשהו חשד כנגדי, אבל הייעוץ הוא משהו שהוא נורא נורא משתנה, הוא נורא משתנה, והעבריינים, אנחנו קוראים להם, הם לא צריכים אותי בשלבים הללו, הם צריכים אותי כשמוגש כתב אישום, לסיים להם את התיק בעסקה, עסקה נחמדה ושלום כל טוב. כמו שאמרתי, החוויות שלי מהעולם הפלילי הם מנטפליקס, כאילו ככה אני, זה עף על זה. ואת אומרת כל הזמן ייעוץ לפני חקירה או ייעוץ בחקירה, אז כאילו את יושבת איתם בחדר ואת סותמת את הפה לשוטר ואת זה? כן, לא, זה לא כל כך כמו בסרטים, מפני שגם כאן החוק בישראל הוא טיפה שונה, אין לי את הזכות לשבת איתך פיזית בתוך החדר כשאתה נחקר, אממה, אני בעבודה נכונה יכולה להבין עוד לפני שהתחלת את החקירה מה בדיוק סעיפי החשד שיופנו אליך, מה הרקע למקרה, וכמובן לשוחח איתך לפני ולסייע לך בבניית הגרסה הנכונה, שגם כאן יש חשיבות עליונה לגרסה ראשונה. זאת אומרת, אני רואה המון מקרים שבהם הלקוח דווקא נופל לו הסימון שהוא צריך אותי, אבל זה אחרי שהוא מסר גרסה ראשונה. אז אני מעידה על עצמי בלי שום, אני עורכת דין מצוינת ולא פחות מזה, אבל קוסמות זה משהו פחות חזקה בו. כי אז הופעות ימי הולדת זה מהמם. נכון, וזה גם אחלה כסף לדעתי. לגמרי. חוץ מהעניין של ילדים, קסמים וזה, זה מושלם. בדיוק, יש קושי לייצר גם פתרון משפטי לאדם שעשה איתי רק את חצי הדרך. מפני שאני כבולה, בעיקר לגרסה הראשונה שהוא מסר. אז אם כבר אנחנו מדברים על זה, ואת כבר כאן וזה מצולם, אני רוצה לנצל אותך. קדימה. אני אגיד דברים שאנחנו, האנשים הנורמטיביים, חושבים, ואת תסבירי לי איך זה במציאות. יאללה, שוט. העבודה של שוטר היא להגיע לחקר האמת. היא לא לתפור לי כתב אישום, היא לא כלום. אני בא, אומר את האמת שלי ואני חוזר הביתה. העבודה של השוטר היא משמרות, היא עבודת משמרות, ותפקידו במשמרת, או רצונו, הוא להתחיל את המשמרת ולסיים את המשמרת. זה כמו המשפט שאני שמעתי שבבית המשפט מחפשים צדק. התשובה היא לא מחפשים צדק. ונכון שעבודתו האמיתית של החוקר היא להגיע לחקר האמת.
זה נורא יפה, זה נחמד, זה כתוב, אנחנו לומדים את זה, למדתי את זה בתואר ראשון, בתואר השני, חזרו איתנו על זה המון, משפטים נורא יפים. בפועל זה לא נכון. בפועל יושב, כשאתה מגיע ואתה נחקר, יושב מולך חוקר, הוא לא יודע בכלל אם הוא עבר על התיק שלך, לא עבר על התיק שלך, בכלל אם הוא יודע מי אתה, איפה אתה ממוקם ברף החשדות, אתה רק מעורב, אתה חשוד איזה חשוד אתה? הראשון, השני, מי אתה? מה אתה? מה תפקידך פה באירוע? הוא בכלל לא יודע את כל זה. הוא מקבל דף שאלות שטרח ועשה לו החוקר שחקר אתמול. זה נעשה ברוב המקרים באופן מאוד, מאוד, לא אמר חובבני, כדי לא לפגוע באף אחד, אבל נורא שטחי. ואז לך תוכיח שאין לך אחות. מיתוס שני. ותכין את הכיס, ותכין את הנפש, ותנשום עמוק. הייתי בתחנת משטרה, בחקירה. סגרו את התיק, שלחו אותי הביתה. אין לי מה להתעסק בזה יותר, די, נגמר. כן? לא? לא. מי אתה? מה אתה? איפה אתה עובד? כל התשובה. כל העתיד שלך? מה קורה הלאה? איך נסגר התיק? באיזה עילה נסגר התיק? אתה לא יכול להרשות לעצמך, ככל שאתה נורמטיבי יותר, אתה לא יכול להרשות לעצמך להשאיר אירוע כזה מבלי לסיים אותו עד הסוף. זאת אומרת, מבלי להתעמק, אם סגרו את התיק זה נהדר, אבל באיזה עילה סגרו את התיק? איזה נזקים עתידיים זה יכול לגרום לי? שאני ארצה שיהיה לי עוד איזושהי הצעה עסקית שתרד מהמדף בגלל שיש לי איזה רישום משטרתי, או כשאני ארצה לפעול להוציא גרין קארד או ויזה או whatever, אז זה יצוץ. התשובה היא לא, זה נורא נורא חשוב לסיים את הדברים כמו שצריך, לא להשאיר אותם ככה. אם הזמינו אותי לחקירה בטלפון, אני לא חייב לבוא, רק אם בא שוטר לקחת אותי. טכנית כן, אתה צודק, זה נכון. זאת אומרת, אני חייב שתעני לי את כל התשובה. אם הזמינו אותך בטלפון, אתה חושב ש... אם הזמינו אותך בטלפון, אז זה נכון שאתה יכול, מה שנקרא, לסרב. בסופו של דבר זה יוביל לזה שככל שאתה, הנחיצות שלך לאותה חקירה היא גבוהה יותר, ככה רשות החוקרת תשקיע יותר מאמצים, ואם צריך היא גם תוציא שוטר עם ניידת שיגיע אליך הביתה ויאסוף אותך לחקירה. אגב, החוק מחייב אותם אחר כך גם להחזיר אותך. שתדע. חשוב. אם כבר הטרמפ הלוך, שירות ההסעות של משטרת ישראל. כן, כן. ועל הדרך אגב, אם אנחנו כבר בזה עסקינן, אז אם אוספים אותי לחקירה, אז פחות נעים לי שעל הדרך לוקחים אותי גם לחלק דוחות, או לעשות עוד כמה סידורים בדרך, ונדבר בפעם אחרת. זה לגמרי אחר, כן, אבל אם כבר, את יודעת, דלקן וזה דלק יקר. כן, לגמרי. לשוטר מותר להחזיק אותי 72 שעות במעצר, בלי לראות שופט, בלי זה. לשוטר אסור להחזיק אותך במעצר 72 שעות מבלי לראות שופט. אני לא... אלא אם כן אנחנו פה מדברים על כל מיני, נקרא לזה מניעות ומעצרים ביטחוניים. טרוריסטים. בדיוק, עבירות של ביטחון המדינה, אנחנו לא שמה. כאשר אתה נחשד, החוק מחייב להביא אותך בפני שופט בהזדמנות הראשונה, ולא יאוחר מתוך 24 שעות מרגע שנעצרת. עכשיו, הפרקטיקה היא כזו שיש שופט תורן שמופיע ויושב, עד השעות הקטנות. זאת אומרת, גם אם אתה נחקר וגם אם קצין החליט שאתה היום תעצר ותובא למתקן מעצר ורק מחר בבוקר תובא בפני שופט, אז לא, אז גם זה לא סוף דבר, זה לא משהו שצריך לקבל אותו מבלי לנסות ולשנות אותו, כי אפשר. אני חייב לפתוח את הטלפון כשאני בחקירה ולתת להם לחטט בו? התשובה היא שאתה לא חייב לתת, זה נקרא הסכמה מדעת, על מנת למסור את הפלאפון שלך, כדי ששוטר יוכל להסתכל לך בפלאפון, או במחשב אגב, זה אותו דבר. השוטר צריך להציג לך צו ספציפי למכשיר של מולי, מדגם אייפון כך וכך, שמספרו כך וכך, וצבעו לבן עם לבבות, אוקיי? זאת אומרת, חולה לבבות. ממש, הצו הוא צריך להיות נורא נורא ספציפי. כל אימת שלא מוצג לך צו כזה, אתה לא חייב לתת את הטלפון שלך. אתה יכול למסור הסכמה מדעת, ואני ממליצה שלא תעשה את זה. אם הזמינו אותי לחקירה על דבר אחד, והצעתי בו סבבה,
הם לא יכולים לעצור אותי על משהו אחר בפנים. נגיד, הם גילו שקניתי סמים בטלגרם כי הסכמתי לתת את הטלפון. אם הזמינו אותך לחקירה על דבר אחד ומסרת בו גרסה ויצאת סבבה, לא בהכרח סוגר את הגולל על האפשרות של החוקר להחליט שהוא מחשיד אותך בעוד עבירה שהתגלתה מהמענה שאתה מסרת. זאת אומרת, יכול להיות שבגלל שאני אזרח נורמטיבי טוב, שיתפתי פעולה בכלל על X, ואני אשב במעצר על Y? נכון, אני לא יודעת אם אתה תגיע עד לכדי מעצר, אתה צריך הרבה לפני כבר ליצור איתי קשר, אבל התשובה היא כן, זאת אומרת, גם כשאתה נמצא במעמד, אפילו במעמד של עד מולי, אפילו כשאתה מוסר עדות ואתה לא נחשד, גם כשאתה מוסר עדות, אתה חייב שיהיה לך כל הזמן במיינד שאתה צריך לשמור על לשונך ולא להפליל את עצמך בעבירות נוספות. זה שאתה יושב בתחנת משטרה לא חוסה עליך. יש גבולות ברורים לעבודה של שוטר. יש דברים שאסור לו לעשות, אסור לו לשקר, אסור לו להרביץ, אסור לו זה, הוא רק מנהל איתי שיחה, נכון? וואו, אני לא יודעת אפילו מאיפה להתחיל לענות. בואי נתחיל אסור לו לשקר, אסור לו תראה, להרביץ. בוודאי שלשוטר אסור להפעיל אלימות, בוודאי שלא אלימות שהיא לא מידתית, ובוודאי שאם אתה לא הפעלת כל אלימות שהיא, אז אין פה, אני לא רואה פה שום יכולת, או פשוט אסור לשוטר לפעול בצורה כזו. בוודאי שלא לשקר, בוודאי שאסור לשוטר למשל לשבש ראיות, או לעשות כל מיני דברים אחרים במטרה להפליל אותך. דברים שקורים במדינות רחוקות. הדברים הללו אבל שקורים במדינות רחוקות אפלות, הם לצערי, שוב, אני אומרת את הדברים הלא פופולריים, אבל הם קוראים כאן ועכשיו, הם בועטים, הם קוראים, זה נכון שזה אסור, אבל בפועל הדברים הם מתנהלים אחרת. אני קראתי השבוע שהמשטרה שילמה בשנה שעברה כמעט 14.5 מיליון שקל פיצויים לאזרחים בתביעות נזיקיות. עכשיו, תביעות נזיקיות זה כאילו הרביצו להם. או שהם נעצרו והתנהגו בצורה שלא היו צריכים להתנהג. כן, בהחלט, בוודאי. יש מכת מדינה של אלימות משטרתית. זאת אומרת, אנחנו באיזושהי סיטואציה בעייתית בנקודה הזו, שבה גם השוטר צריך כל הזמן להזכיר לו שהוא רק שוטר. הוא רק שוטר, וצריכה להיות עין בוחנת על ההתנהגות ועל ההתנהלות שלו. משפט אחרון, הארכת מעצר זה משהו שהוא אוטומטי? הארכת מעצר היא לא משהו שהוא אוטומטי. להארכת מעצר צריך להגיע מוכנים עם המון ידע מקדים, ולא, זה לא משהו אוטומטי, זה לא חומה בצורה. תראה, אני אוהב מסיבות וזה, יש לי גרם של קוק בבית, זה יכול להיגמר בכלא? גרם של קוק בבית יכול להוביל לענישה שהיא, נקרא לזה, מאחורי סורג ובריח, יכול גם שלא. אני מבינה אותך, אתה זורק את הדברים ככה בצורה נורא כללית, אבל אנחנו פה חייבים להיות נורא ספציפיים. זה מאוד ישנה לי מי אתה, מה הנסיבות שהובילו אותך לבצע את העבירה. יובל המבולבל, קנה, השתמש, כיף. תראה, ופתאום מצא את עצמו בתיק פלילי על משהו שהוא שלו. תשמע, היום יש עם הסמים קצת איזושהי, אנחנו מתחילים לראות איזושהי נקודת אור במובן הזה של לעשות סדר בבלגן. אנחנו כבר רואים שהחריגו למשל את כל עבירות השימוש במריחואנה למשל. נכון שאנחנו שוב מדברים על משקלים, אז כמו במריחואנה זה 15 גרם, זה שימוש עצמי. אז כך יש את המשקלים של שימוש עצמי, למשל של קוק. כשאתה בתוך המסגרת של שימוש עצמי, אז זה משהו אחד. אבל, וגם אם אתה לא מתעסק בסחר בסמים וכולי, שאתה בסיטואציה שבה יש לך בבית כמות כזו של סם, אז אתה יודע, זה יכול
יכול להוביל לשאלות, לחיטוטים, אתה לא יכול לדעת החיים איך שלך זה... נפרמים כן, על קשקוש. כן, באמת על קשקוש. תודה רבה. שים לב אורנת. למשקלים. אוקיי, או להשתמש יותר מהר פשוט. כן, תודה אורנת. תודה מולי.